אמרתי לכם בחדר ההלבשה לקחת כדור נגד הבחילה. כן, לקחנו. ואני מתנצל מראש. כנראה לא מפתיע שמי ששולח את המנובלים שלו לאנוס נשים ביישובי העוטף מתחיל כפדופיל וכאונס נערים גם בבתי הכלא. מוחמד סינואר זה אח של יחיא סינואר. מוחמד סינואר מ-2005 הוא מח"ט ח'אן יונס, אחד מראשי הזרוע הצבאית של חמאס. גם ראינו אותו באחרונה במנהרה הגדולה שהוא חופר עבור האח שלו. והנה כמה מהסודות המלוכלכים של האחים סינואר. סינואר משתחרר מהכלא הפלסטיני בשנת 2000. כאשר סינואר נמצא בכלא, האח יחיא עד 2007, מגיעים אליו תלונות על כך שמוחמד סינואר שותף למעשי פדופיליה ואונס של נערים ברצועת עזה. סינואר הודף את הטענות האלה, אוסר לחקור אותם ומאשים את המשפחות של האנשים שהוא רצח. הוא רצח למעלה מ-20 משת"פים או חשודים בשיתוף פעולה בעזה, וסינואר הודף את הטענות האלה. בהמשך, בעקבות מקרה מזעזע בכלא עופר, כאשר שני אנשי חמאס, אסירים, אונסים נער, סינואר אז בתפקיד בכיר בהנהגת האסירים, סינואר אוסר לחקור את העניין הזה, משום שהוא מבין שהדבר יכול להוביל אל האח שלו. לא תאמינו, סמיר קונטר, המחבל שרוצח את משפחת הרן, משוחרר ב-2008, מחוסל ב-2015 בסוריה. סמיר קונטר אומר לגורמים בשב"ס באותם שנים שהוא לא מצליח להבין איך זה שסינואר סוגר פרשיות של אונס ופדופיליה בתוך הכלא בהם מעורבים פעילי חמאס. אומר סמיר קונטר לגורמים בשב"ס, מי שמתלונן על העניין הזה חוטף מכות מסינואר. כבר אז אומר קונטר, רואים את הטירוף בעיניים של יחיא סינואר. אסירים בכירים בחמאס פנו לשב"ס באותם שנים כאשר סינואר הוא עדיין מחבל בכיר, כמובן לפני עסקת שליט. מדברים על אונס באגפים שסינואר לא מטפל בהם, משום שהוא מבין שזה יכול להוביל אל האח שלו אחמד. שב"כ בתקופה הזו, על פי גורמים, כל מה שאני אומר לכם כאן מאומת, שב"כ עדיין לא מגלה עניין בעניין הזה, בנקודה הזאת. תסביר את הנקודה הזאת, לא הבנתי, שב"כ יודע ומתעלם? לא, הוא לא מגנה עניין, הוא משאיר את הטיפול באירועים האלה בכלא בידי גורמי מודיעין האחרים. בהמשך, בכירי חמאס מתלוננים על כך שהם מבינים שאסור לדבר מול יחיא סינואר על מעללי המין של האח הצעיר שלו. והנה בשביעי לעשירי, לא יתואר, פשוט צירוף מקרים מזעזע. בשביעי לעשירי ברשות הפלסטינית, גורמי מודיעין ברשות הפלסטינית, ב7 באוקטובר סוגרים שני תיקי חקירה. האחד לגבי יחיא סינואר על התעללות מינית, השני נגד האח שלו אונס ברוטלי של נערים שהיו אסירים בכלא הפלסטיני. כאמור הוא משתחרר משם ב-2000. יתרה מזאת, סינואר משתחרר באוקטובר 2011, בתוך חודש הוא מתחתן עם סמר אבו זמר, צעירה ממנו ב-31 שנים, ב-18 שנים, ב-18 שנים עוד רגע, לשניים ילד אחד. נראה, זה טקס האירוסין של סינואר עם בחירת ליבו. ברצועת עזה לא מבינים איך הוא מתחתן עם בתולה רווקה בת 31 שמגיעה ממשפחה דתית, היא בעצמה סטודנטית לשריעה. יש ברצועת עזה שמייחסים את זה גם לנטיות המיניות של יחיא סינואר. מדובר בצעירה שלמדה שריעה, בת למשפחה דתית. יתרה מזאת, סינואר הנחה את אנשיו למנוע כל פרסום על המשפחה שלו, שלא לצלם את הילדים. הוא דיבר על ביטחון שדה. יש גורמים ברצועת עזה שהבינו שהוא מנסה למנוע בזה פרסומים אחרים. יותר מזה, בכירים בחמאס התלוננו בפני סינואר שהם לא נכנסו לעסקת שליט על רקע של נקמה של האח מוחמד סינואר, ששותף היה בחטיפתו של שליט, שמוחמד סינואר נקם בהם על רקע של פרשיות מין.